ילדים מתחת לקו העוני הם ילדים מבוזבזים, הם ילדים שלא יכולים למצות את הפוטנציאל האמיתי שלהם. ברגע שפוגעים בילדים, בין אם זה בכלכלה או בחינוך, זה בסופו של דבר אנחנו פוגשים את זה 20 שנה אחר כך בצורות חשוכות יותר. כן, זה מסוג הנתונים האלה שאתה רואה אותם כתובים ואתה מזדעזע. זה מספר עצום. אסטרונומי. אני לא יודעת מספרים, אבל זה לא משנה, מספיק שיש ילד אחד כזה שזה נורא. עצם זה שיש מספר כל כך גדול של ילדים שחיים בעוני, צריך להזיז את כולם מהכיסא. הילדים האלה בעתיד יהיו חיילים, הילדים האלה בעתיד יצאו לעבוד ופרנסו וישלמו מיסים במדינה. את דואגת לזה שהאזרחים שלך יהיו אנשים טובים. Everyone should have food to eat and a place to live and not be outside when it's freezing. אני חושב שזה ישפיע חד משמעית על הכלכלה, על החברה שלנו. את ראית בחיים שלך ילד עני. זה מאוד עצוב שהמדינה שלנו הגיעה למצב כזה שהאוכלוסיות נכשלות והעניות נהיות יותר עניות והעשירות נהיות יותר עשירות. אם מישהו צריך עזרה לעזור לו. אני כאילו יוצאת מנקודת הנחה שלכל מפלגה יש איזו תוכנית כזאת? הייתי רוצה שתהיה ממשלה שאכפת לה מהציבור ומהצרכים של האזרחים. לא ממפלגה, המפלגה לא מעניינת אותי, מעניינת אותי הממשלה. קודם כל שוויון כלכלי זה הדבר הכי חשוב שיש. זה הדבר הראשון שצריך להתעסק בו. קודם כל כלכלה וחברה ואחר כך ביטחון, כי הביטחון בא מבפנים. זה תעודת עניות למדינה. שבאמת יעשו את העבודה שלהם, הם אמורים להיות נבחרי ציבור, אז אמורים להיות לטובת הציבור ומטעם הציבור. האשמה היא רק בידי ההורים שלא החדירו בילדים לצאת החוצה ולא לצעות כסאומה בחושך, אלא לצעות באמת למטרות הנכונות. פה בישראל לא חסר כלום, הכל יש, תודה לאל. כן, מן הראוי שתהיה עשייה ממשלתית, וכל הנושא הזה לא יישען על כל מיני טובות ועמותות. זה צריך להיות משהו ממשלתי, משהו שבשבילו אני משלמת מיסים, אני וכולנו משלמים מיסים בשבילם. בא מישהו, אומר לך, תשמע, אני רעב. גם אני כאזרח מחויב אליהם. לכוון את התקציבים ואת המשאבים לקודם כל הילדים. חברתית זה להתייחס לבן אדם כבן אדם. זה להתייחס לבן אדם שסובל ממשהו ובגללו הוא צריך כסף. איפה הוא כן יכול גם להרגיש יותר מועיל לחברה וגם לעצמו, מבלי שהוא יהיה נתמך. הוא אמנם יישאר נתמך, אבל לא יזוז. הרבה פעמים זה קורה. שוב, תלוי מה. אני חושבת שהייתה כבר צריכה להיות תוכנית למניעת עוני. אני יודעת שיש תוכניות, אבל כנראה שזה שהמספר נשאר זה לא מספיק טוב. המדינה באמת צריכה להבין שחייבים לגדול בנתינה לעם, וחייבים לגדול במחייה שתוזל. בתור אימא שיש לה קצבת נכות, אני מבינה שזה כמעט אי אפשר להתקיים. אני בעד ביטול חוק הלאום. אני ניר, ואני רוצה שהכסף של הבחירות ילך לחינוך. אני ליסה אבו סעדה, ואני מאמינה שאנחנו, הדור הצעיר, יכולים לשנות את העולם למקום טוב יותר. אנחנו תמיד אומרים שהילדים של היום הם לא הילדים של פעם. שמין דור של זומים, כל היום נמצאים במסכים, יוטיוב, טיק טוק, אינסטוש.
אז לקראת מערכת הבחירות השלישית הבאנו כאן ילדים מכל הדתות, מכל קצוות הארץ, שירכיבו את הממשלה שהם חושבים שתעשה לנו טוב. אם אתם שר בממשלה, שתחשבו, זה כמו מורה בבית ספר, מה הייתם הכי רוצים לשנות? אם אנחנו עכשיו מקימים ממשלה, שישימו דגש על הפמיניזם, שנשים יראו שאין הבדל בינם לבין גברים, שיראו שהם יכולות בזכות עצמם, בזכות היכולות שלהם. אני ליאן, ואני רוצה להעלות את המודעות לפמיניזם. שהשכר יהיה שווה בין נשים לגברים. אני רוצה להציע חוק שגם הבנות הדרוזיות יכולות להתגייס לצבא. גם הן יכולות להילחם במלחמות, גם הן יכולות להציל את העולם. להילחם על הנשיות שלנו, להילחם כדי שלא יטרידו אותנו ושלא יעשו לנו דברים לא יפים, זה נותנים לנו להילחם. אבל להיות לוחמות בצבא, זה לא נותנים לנו להילחם. זה יותר מדהים לבנים כמו שלבנות. מי החליט את זה? זו סטיגמה, אין הבדל. את יודעת לחמם בול? אתה יודע לעשות שפגה? אתם יודעים לנקות את הגינה? אתה בסדר לעשות שעבה? כן, לא. זה מה שנקרא סטיגמות, זה מה שיוצר קרע בין העמים. כל הסטיגמות האלה קורות מהפרדה מגדרית. אצלנו בממשלה אנחנו נראה שנשים שוות לגברים וגברים שווים לנשים. שהמבוגרים עם הדעות הקדומות זה כבר ישן, שיש דעות חדשות, דעות שמובילות שוויון. אני אמילי, ואני בעד חקיקת חוק למען ילדים מוחרמים, שהממשלה תתייחס גם אלינו. עשו עליי חרם שנתיים, ופשוט דיברו איתם וזה, אבל זה לא עזר. לא משנה מי דיבר איתם, זה לא עזר. ובכלל לא רציתי ללכת לבית ספר, אבל הלכתי. אני גם עברתי חרם לפני כמה שנים, ופשוט לא פחדתי מאוד ללכת לבית ספר, כי התחילו להרביץ לי. ועכשיו החרמות נהפכו לי יותר קשים עם התפתחות הרשתות החברתיות. זה יכול לפגוע בילד יותר, הם יכולים להפיץ שמועות עליו, להעביר תמונות, לפתוח קבוצה בלעדיו. יש מקרים שילדים מעדיפים לשים קץ לחיים שלהם מאשר לסבול מההתנהגות הזאת. השאלה היא אם יש לדעתכם דרך שאפשר להוציא חוק שקשור לזה. בבית ספר שגם יצא לי לעבור דברים כאלה, המורים באים ללמד. הם לא יכולים גם להיות כל כך אסרטיביים כלפי תלמידים. צריך להיות חוק בגלל זה. אין חוק אפשרי, כאילו, אם אני אגיד חוק שצריך לערב את המשטרה, זה לא יכול להיות, כי הוא עדיין כאילו נער. כי בסופו של דבר, ילד שמוחרם הוא ילד שיהיה לו שריטה באמת לכל החיים. הלב של הבן אדם הוא גם יחסית קטן, וזה גם פוגע, וזה גם עושה שריטה. אם ילד בונה לעצמו חוק, שהוא מדבר רק על עצמו וכל פעם מתערב, כל פעם שיש חרם, אני חושב שזה יעזור לו, והוא לא צריך את זה של אף אחד. אני ריאן עלואן, אני רוצה שראש הממשלה ידאג לבני אדם. אם כאילו אנחנו בונים ממשלה, אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה להפחית את הגזענות, כי גזענות תמיד תהיה בעולם. היום אני רוצה לדבר על אי שוויון שקיים בין עדה, בין דרוזים ליהודים, בין ערבים ליהודים, על זה שאנחנו לא יכולים לבנות עוד יישובים דרוזיים. גם כל פעם שאני אומרת שאני דרוזית, אז כאילו לפעמים תוקעים במבטים. את מדברת ערבית? באמת אני עברתי את זה, הייתי בשיעור טניס, אז יש אחד שהוא יהודי, אמר לי, ערבית, ערבית, את מדברת ערבית, איכס מגעיל, מגעיל, מגעיל. אני לורנץ. ואני ג'וליאן, ואנחנו בעד ביטול הגזענות בעולם. בואו לא נתחיל בכל העולם, בואו נתחיל בבן אדם אחד. צריך לקבל את ערך השונות, כי שונות, השונות בינינו זה לא רק במראה החיצוני, זה גם בהשקפת עולם שלנו. אני חושבת שזה מתחיל מחוק הלאום, זה מבוגרים. זה חוק שהוא ממש ממש גזען, שהוא לא, כאילו לוקח את הזהות של אנשים ולא אכפת להם את הדעות שלהם ומה שהם אומרים. אני לירן, ואני באתי לראות את המודעות לביטול החוקים הגזעניים במדינה. מה אתם הייתם עושים? מה לדעתכם עכשיו ממשלה, איך יכולה לשנות את זה? אנחנו צריכים למצוא חוק שיבטל את החוק הלאום. כל בן אדם שהוא יעזור לאחר וככה תסיים את האלימות. השונות זה משהו טוב, פשוט צריך לקחת את השונות ולהפוך אותה לדבר רגיל, שנורמלי שיש מישהו שונה מולך. אין אנשים שיותר טובים מאנשים אחרים. למה אנחנו מבזבזים כסף על הבחירות? הצעת חוק הראשונה שאולי אנחנו נבזבז כסף על העניים, על הנכים, על כל מי שצריך כסף. שכל ילד במדינת ישראל יצא לטיול שנתי בלי לשלם. שכל הילדים יוכלו ללכת לבית ספר עם סנדוויץ' שיהיה להם מה לאכול. אז אולי ניקח את המכס שאנחנו משלמים וניתן את זה למי שאין לו כסף. תכלס, העתיד שלנו הוא בכם. אתם הדור הבא. זה כפיים לכם. האם יש מישהו מכם שרוצה להיות פוליטיקאי כשהוא יגדל?
מחאתם של הורי תלמידים בנושאי הדתה במערכת החינוך הידדה היטב בתקשורת. אך מה בנוגע למחאת הורים נגד חינוך מיליטריסטי? האם ישנה מחאה כזו? האם שמענו עליה בתקשורת? איתן, אב לבן בכיתה י' יצא לבדוק את הנושא. בתחילת השנה הנוכחית קיבלתי את לוח האירועים השנתי של בית הספר בו לומד בני בכיתה י' 6 מהאירועים האלה הם הכנה לצבא. כמה ימים לאחר מכן, בישיבת ההורים, רכז השכבה מתייחס להכנה לצבא כחלק אינטגרלי מתוכנית הלימודים בכיתה י' א'. כמה ימים לפני יום הזיכרון, הם באו מהגן עם משימה שכל ילד יצרף מכתב, ברכה, שבו הוא מודה לחייל שהוא שומר עליו. חייל יקר, תודה שהצלת את ישראל. אנחנו מודים לך מאוד. האם אתה מרגיש שאתה חלק בעצם מהמערכת הזאת, מהשיטה הזאת שמחנכת את הילד שלך, את הילדים של כולנו, להיות חיילים בעתיד? חוליה בשרשרת, וזה די מזעזע. אז אתה רואה את זה כמשהו שהוא עבר, ואחר כך הוא שוכח, ואתה מאמין שזה... אני לא חושב שהוא ישכח לגמרי, כי הרי זה לא חוויה חד פעמית. המסרים האלה... מועברים לילדים בבית ספר כל הזמן. בכל זאת עשית משהו ופרסמת בפייסבוק את המכתב, סוג של מחאה, איזה תגובות קיבלת. היו כאלה שיעצו לי בעקבות אותו פוסט בפייסבוק, ללכת לגננת ולהגיד לה שזה נוגד את השקפת עולמי, נגיד שזה כמו שאנשים דתיים לא הייתם מצפים מהם, לא יודע, להגיש בשר וחלב או לעבור על מצוות כלשהן, אז... אז אמרתי, אני אשמור את המלחמות האלה לשלב מאוחר יותר. מערכת החינוך שלנו בישראל, האופק שלה הוא האופק הצבאי. כלומר, בעצם בסופו של דבר הייתי מגדיר אותה כקורס מתמשך בהכנה לצה"ל. הדוגמה שיש לנו כאן היא דוגמה למשל של כוחה משיעורי לשון, שיעורי דקדוק, שבהם התלמידים מתבקשים לתרגל כל מיני פעלים. זה מכניס בעצם את הצבאיות, הייתי אומר, בדלת האחורית. הטירון נכשל בתרגיל, והמפקד, כאן מתבקשים להוסיף את הפועל בהפעיל, המפקד הכשיל אותו בתרגיל. או למשל, החייל לא נזהר מהמכשול, חברו לא הזהיר אותו בזמן. אם גלעד הרגיש שנכון לו שלא למחות בפני הגננת, מירי לא יכלה לשתוק כשבנה הגיע לכיתה י' המנהלת עלתה לבמה, אמרה ערב טוב להורים, ובזה הסתיים החלק שלה באספת ההורים. אוקיי, אני נותנת את הבמה, ככה היא אמרה, לנציגי צהל. ואז עלה סגן אלוף, וחיילת, יכול להיות, אני חושבת שהיא הייתה גם קצינה, שניהם במדים, עומדים על הבמה ומתחילים לדבר. באותו רגע אני אמרתי לבן זוגי, אוקיי שבתאי, באספת הורים הזו אנחנו לא נשארים, כי אני לא מבינה, מה, הגיוס עכשיו מתחיל ביוד א'? ועזבנו את האולם, ואני זוכרת שאני כל כך זעמתי. חיילי צהל נכנסים לבתי הספר ולמעשה מכינים בפועל את התלמידים לשירות הצבאי, לא רק מכינים אותם באופן מעשי, כלומר, מראים להם איך להשתמש בנשק, איך לראות, איך לכוון, אלא שוב משמשים להם כמין מודלים של הזדהות. אז אצלנו בבית ספר יש מסורת ארוכה של לעשות בעצם לתלמידי י' ב' וי' א'. שבוע צה"ל, זה בעצם שבוע שאנחנו עוברים כל מיני הרצאות, דרוכים, מה זה צה"ל, מי זה צה"ל, איזה יחידות, מה זה, מה פה. עסקו אותנו ממש בלובי המרכזי, הכל היה עם דקורציה צבאית של צה"ל, אלונקה, רשת הסוואה. מלא תמונות ודברים כאלה. איך בית הספר מציג בעצם את החשיבות של ההכנה לצבא בבית הספר? דווקא טיעון מרכזי
זה שבגלל שאנחנו חיים בפריפריה, אז אנחנו, יש מין תקרת זכוכית שמפריעה לנו להתקדם. הדרך שלנו לפרוץ את תקרת הזכוכית ולעלות למעלה, זה בעצם דרך הצבא. האם היו כאלה שביטאו איזושהי התנגדות? מישהו שיעז לדבר בבתי ספר נגד הצבא, הצבא שמגן עלינו, לא רק שהוא יחטוף צעקות וזה מהמורים, אלא אפילו, כאילו, לא יודע, יזמינו אותו לשיחת משמעת, יזמינו אותו לדברים כאלה, וזה משהו מאוד לא נעים, משהו שאף אחד לא רוצה לעבור. האם המחנך או מחנכת שלכם השתתפה בפעילות יחד איתכם? אני זוכר שהמחנכת כאילו התלבשה במדים צבאיים, והתעלמה עם הכיתה, עם התלמידים, ואז גם, אני לא זוכר מי אמר לה את זה, אבל מישהו ביקש לה לעלות על האלונקה, ואז כל הכיתה סחבה את המחנכת על האלונקה, ואז היא כאילו מאוד התלהבה, ואמרה, אצלי כל הכיתה יהיו קצינים, יהיו זה. בחינוך הפורמלי אנחנו מלווים את כל בתי הספר שיש לנו בעיר בתוכנית ההכנה לצה"ל לכיתות י"א-י"ב. מהרגע שהם מקבלים את הצו הראשון ועד היום הגיוס שלהם. וגם פעילות בלתי פורמלית מהרצאות שמיועדות גם למלש"בים, מלש"בים מועמדים לשירות ביטחון, וגם להורים. מה פתאום בית ספר עושה הכנה לצה"ל? כן. אני חושבת שבית ספר צריך, הוא לא צריך, הוא חלק ממכלול הכנת הנער והנערה לחיים שהם יותר מרק מתמטיקה ואנגלית. האם נתקלת אי פעם באיזשהם התנגדויות? שמעת איזה התנגדויות, מחאות על בכלל עצם הפעילות הזאת? מה פתאום? לא, בחיים לא. שום דבר כזה? לא. מנקודת מבט של תפקידך, הם תלמידים או מלש"בים? מלש"בים. ב-2016 מיתר היה בעצם בשנה האחרונה שלו בגן, לפני כיתה א', וביקשו מההורים לחתום על, על הצהרה, ללכת לביקור, סיור בצריפין, לכבוד יום העצמאות ויום הזיכרון. התחילו לזרום בוואטסאפ של ההורים התמונות מהסיור המעולל. אבל משום מה, התמונות היחידות שזרמו היו של הילדים עם בנדנות כאלה של דגל ישראל, שולחן עם מיצג שלם של נשקים. ובאותו רגע פשוט הזדעזעתי, במלוא מובן המילה, קרסתי על הרצפה והתחלתי לבכות. זה היה פשוט נראה לי הזיה. שהילד שלי, בגיל 6, הולך לראות נשקים. המסר הוא שרובים זה סבבה. נהדר, איזה יופי, אנחנו חזקים. אחרי שראיתי את התמונה הזו, כתבתי פוסט, באמת מעמקי ונבחי ליבי. כל שנייה המחשב שלי הקפיץ עוד שיתוף ועוד שיתוף ועוד שיתוף. זה הגיע לאיזה 5,000 לייקים ולמעלה מ-2,500 תגובות. איך הגיבו בקבוצת ההורים לתגובה שלך ולהד הציבורי הגדול שזה יצר? התחילו לשלוח לי הודעות מאוד חריפות של אי-שביעות רצון בלשון המעטה. זה הציס שמה והגננת הייתה מאוד... מאוד כעסה עליי. וכן, לא הייתי פופולרית בכלל. למרות התגייסותה של מערכת החינוך מגיל הגן ועד סיום התיכון למשימת הגיוס, מתברר שנתוני הגיוס נמצאים בירידה, וכך גם המוטיבציה. האם ייתכן שילדים שכותבים היום בגן ברכה לחיילים, כלל לא יסכימו בתורם למלא את הייעוד הלאומי של מערכת החינוך ולהתגייס לצבא? Thank you.
אם הייתם מגלים שהאדם החשוד בפשעים נגד האנושות חי בשכונה שלכם, תחת היישוב ובהגנת מדינת ישראל, איך הייתם מגיבים? אנחנו היינו שכנים של גאוטו בקריית ביאליק. כן. ולא היה לנו שהוא היה פושע כזה. הוא לא יהודי, גם האשתו גם לא יהודים. למה? למה הוא בארץ? למה? חברים שלי, חברים רופאים, סמל, אני מכירה מקום, פום פום פום. זה כמו נאצים, עבדו כמו נאצים. כמו נאצים. אותו דבר. אני בלגאוטו, או בשמו הישראלי הבדוי יוסף קרמל, מתגורר כבר 14 שנים בקריית ביאליק. הוא חשוד כי היה חלק מהדיקטטורה הצבאית בארגנטינה, ששלטה במדינה מ-1976 עד 1983, והביאה לחטיפתם ולרציחתם של 30,000 ארגנטינאים, מתוכם 2,000 יהודים. גאוטו חשוד שהיה איש מודיעין וחוקר במחנה העינויים לקאצ'ה. גאוטו מואשם בזה שבתפקידו כאזרח שעובד במודיעין הצבאי, אז למעשה זאת אומרת הוא היה שותף לחטיפות, לרציחות, עינויים וגניבה של תינוקות. עם מזיקים על הקיר, אוקיי, איזשהו יום מורידים את אותי משם עם המסכה, אני ניסיתי לתאבד בוודאי עם שנתנו לי אוכל, עם איזשהו... לחתוך את הורידים? לחתוך. הבינו את הפואנטה, לא הלך, ואז התחלתי לאכול עם הידיים, אוקיי? באונס לקחו אותי כמה פעמים לשירותים להתקלח, תמיד עם כמה שבאו לראות אותי. הם היו אז עם המסכות ואני בלי מסכה בארומה לגמרי. ב-2014 נשפטו בכירי הדיקטטורה הצבאית לעשרות שנות מאסר. אך גאוטו הצליח להתחמק ונכנס בתחילת שנות ה-2000 לישראל במרמה במסגרת חוק השבות ונהנה עם משפחתו מסל קליטה למרות צו האינטרפול שהוצא נגדו. בן אדם שמבוקש לחקירה על פשעי מלחמה בארגנטינה, מדינה שבסך הכל ישראל מקיימת איתה יחסים ידידותיים, ובכל זאת הממשלה עושה את הכל כדי שהאיש לא יגיע לארגנטינה. זה מצב בלתי נסבל ובלתי אפשרי. משרד המשפטים, משרד הפנים, משרד לביטחון פנים ומשרד החוץ. זאת אומרת, זה ארבעה משרדים שכל אחד שם עורך דין, וכולם ביחד בעצם חוברים בשביל לעבור ולתת איזושהי תשובה ממש מעליבה לבגץ, להגיד, עכשיו אנחנו יודעים שאכן אניבל גאוטו נכנס לזה באופן בלתי חוקי. אפילו עשינו לו שני שימועים, ואנחנו יודעים מי זה וקיבלנו מידעים. אבל מה? הם אומרים, אנחנו, למרות זאת, בגלל שעברו 14-15 שנה ולא קרה, ואין לו שום תיק משטרתי בישראל, אין טעם שנתחיל עכשיו איזשהו הליך משפטי בשביל לקחת ממנו את האזרחות וכו'. את הפרשה חשף שלמה סלוצקי, דוקומנטריסט שבן דודו של אביו נרצח במחנה לקאצ'ה שבו עבד גאוטו. ההתמהמהות של המדינה בהחלטה לבטל את אזרחותו של גאוטו הובילה לקיום כנס בנושא לקראת המשך דיון בבגץ. לצערנו הרב אנחנו מתחברים לאיזשהם אינטרסים, איזה מידע סודי שהוצג בפני בית המשפט, בפני בית המשפט העליון, שטוען שיש איזשהם אינטרסים שמונעים ממדינת ישראל לבצע את המהלך הנכון, המוסרי, הנדרש. מדינת ישראל היא צד לאמנה נגד עינויים. בעצם בשנת 1986 מדינת ישראל הצטרפה לאמנה, חתמה על האמנה, אשררה אותה, ועכשיו היא מחויבת לפעול לפי הכללים באמנה. האמנה היא מאוד ברורה. קודם כל היא אוסרת עינויים באופן מוחלט ואבסולוטי. בנוסף לזה, מדינות ערבות אחת מול השנייה למצות את הדין עם חשודים בעינויים. במקרה כזה, למדינה בעצם יש שתי אפשרויות. או שהיא חוקרת ומעמידה לדין את החשוד בעינויים בשטחה, או שהיא מסגירה אותו למדינה אחרת. אין בעצם אפשרות שלישית. מאוד קשה להסתיר את הקשר של מדינת ישראל עם החונטה הצבאית, כי ראו את הרובים הישראלים ברחובות ארגנטינה, ברחובות בואנוס איירס. היו ארגנטינאים שבאו להתאמן פה בזמן החונטה. נסעו בכירים מישראל לארגנטינה בשביל לסגור עסקאות. מאוד קשה לבוא ולהסתיר. עמדת ממשלת ישראל בנוגע לשלילת אזרחותו של גאוטו תוצג בימים הקרובים בבגץ.
אני רוצה שממשלת ישראל תיקח את האחריות ותפסיק עם השטויות, כמה זה, למי היא מגיעה, למי? לחר הזה? כן, אייכמן כן, אבל הוא לא?